אז היי היי שוב. אז למי שלא מכירה אותי, אני מרים, ואני כאן שנה ג' ולא מצליחה לצאת מהצעת המחקר. ענת תזדרזי. יש מלגה באפריל, שמעת, אני רוצה להיכנס. אז כך, תקשיבו, אני רוצה להגיד לכם משהו. בשנה שעברה אני גם עמדתי כאן והצגתי את הנושא שרחל הציעה, אבל זה לא של השנה, זה היה של שנה שעברה. ורוצה לספר לכם משהו על אותו מחקר שעשיתי בשנה שעברה, שהוא עכשיו אני כתבתי את המאמר והוא בהדפסה במגמות. ועוד משהו, כן, כן, כן. ועוד משהו, בחודש שעבר היינו ענבל ואני בכנס של נכון, של האיכותני בבן גוריון, והמחקר הזה של שנה שעברה זכה בפוסטר במקום שני. כן, אז לא זה. אז אני מקווה שגם השנה המחקר הנוכחי הזה גם כן יוציא כל מיני דברים חדשים. ואתם מבינים עכשיו למה אני מתעכבת בדוקטורט, גיליתי את הסוד. אז המחקר החדש שלי, שהוא מחקר לא הדוקטורט, שימו לב, אני עוסקת במחקרים שהם לא הדוקטורט עדיין. המחקר הזה גם כן הוא אישי שלי שאני עושה, והנושא שלו הוא בערבית נקרא אג'דורי עלשן אהתם באמורי. זה נקרא הגיע תורי כדי לדאוג לעצמי. וכמובן לפי הכותרת אתם מבינים שאני מתייחסת לנשים בגיל שהוא לא מוגדר כגיל שנפוץ לדבר עליו ולחקור. אז אני מתחילה. אוקיי. אז מה אגיד? קודם כל, קבוצת המחקר שלי הן קוראות לעצמן קבוצת נשים פנסיונריות אופטימיות. ככה הן קוראות לעצמן, גם כן בדף הפייסבוק שהן מנהלות, וזה התחיל מסיפור של בחורה שהיא מנהלת איך אני אקרא את זה? אני קראתי לזה מועדונית, שנקראת עביר, היא בחורה מקסימה בת 43, מהממת, אשת אקטיביסטית מדהימה, ואני מדברת על ארגון שהוא בטירה. טירה זאת עיר ליד כפר סבא, למי שלא מכיר. אז הקבוצה הזאת של נשים שהן פנסיונריות, מעל גיל 60, כולן, התחיל עם 8 משתתפות, והיום הגיע ל-27 משתתפות, ואי אפשר להכניס עוד. ופשוט מתחננות בפני המנהלת, תכניסי אותנו, תכניסי אותנו. לא. ובעקבות זה, כמובן, בגלל שיש דרישה לכזאת קבוצה, אז נוצרה קבוצה נוספת, ואגב, יש שם תחרות מדהימה בין שתיהן, שגם על זה אפשר לחקור. לא יודעת למה נשים מתחרות שם, לא מבינה. אבל, ויש עוד משהו, אני כתבתי את זה באדום, אני אגלה את זה אחר כך. מדובר בנשים שמחציתן אקדמיות, היו מורות לשעבר, והחצי השני הן נשים שעקרות בית, איך שאני אומרת, ללא השכלה כלשהי. והן נפגשות כל יום שני, כבר 7 שנים, סליחה. וכל הפעילויות שהן עושות ממומנות על ידי עצמן, אבל יש כל מיני פעילויות אחרות שהן בחסות, למשל של נעמת, של נשים עושות שלום, איפה שיש הן נכנסות. משתלבות היטב, נשים טובות. אז מה יש שם? מה יש בקבוצה? יש הכל מהכל. הן נחשפו לכל מיני דברים שבעבר לא נהגו או להשתתף בהן. ומגיעים להרצות בפניהן תחומים שונים, רופאים, משוררים, אנשי נשות אוכל, עמותות שונות, פוליטיקאיות. מכל התחומים הם דואגים פשוט לגוון את מה שיש להם שם. ורוב המרצות שם והמרצים באים בהתנדבות או מקבלים שכר מינימלי מאוד שם. וגם בתוך הקבוצה הזאת הן גם כן מתנסות בכל דבר. מחשבים, הצגות, מופעים, נוסעות, מתנדבות והכל. אז תקשיבו מה אומרת לי שרה בת 68, והיא מצטטת דברי מרצה ואומרת לי: יצאתי מלאת אנרגיה והתפעלות,
מהקשבתן והשתתפותן הפעילה של נשות הקבוצה. שרה מספרת לי מה המרצה אמרה, ואומרת לי את זה ממש בהתלהבות רבה, כאילו סימנו וי, הן בסדר גמור, הן מקשיבות, הן נמצאות ומקבלות דברים חדשים, והן נחשבות לקבוצה ייחודית, שאין באמת כמוה בכל אזור המשולש, שזה מכל ועדי ערה שאני יודעת עד כפר קאסם, למי שמכיר את האזור. מי לא מכיר? טוב, מצוין שמכירים. אתם מכירים את הבדיחה הזאת של המשולש? לא, אל תגידו לי לא. אז לא. השוטר תופס מישהו שעוצר בצדי הכביש ואומר לו, איפה המשולש? אומר לו, אוי, איפה אתה ואיפה המשולש? הוא בצפון. בסדר? אז אמרתי שלפני שנה נפתחה קבוצה מתחרה, אמרתי לכן אני אגלה לכן סוד. מה דעתכן, איזו קבוצה מתחרה גם כן נפתחה בטירה? של גברים, באמת. באותו יום, ובבניין ליד. אבל מה החוצפה שהם ממומנים על ידי העירייה? כן. את זה אני אחקור, כי גיליתי את זה לא מזמן האמת, ואני מאוד מתפעלת, אני צריכה לבקר שם. אוקיי? אז זאת הקבוצה, זאת המחקר שלי. אז תקשיבו איך זה התחיל בכלל. תמיד זה מתחיל מהאימא שלי, אני גם שנה שעברה אמרתי שאימא היא הסיבה. גם כן אימא שלי מקור ההשראה כאן. היא שותפה בקבוצה הזאת. והקבוצה אמרתי שהן נפגשות בכל ימי שני, ואסור לה לפספס, אין דבר שיקח אותה מהקבוצה. אז אני אישית רואה את המפגשים כחוויה מעצימה לנשים, ואני אומרת לכם, ותכף אסביר לכם איך אני מעורבת בפנים, שגרמה להן להצטרף במצב מסוים, הן נכנסו במצב א', ועכשיו נמצאות במצב ב', שהוא נפלא, מדהים, מעצים ושווה לחקור, ולכן את זה אני עושה. הן כעת יותר עצמאיות, כמו שאני כותבת, מתנדבות, דואגות לעצמן, עוזבות הבית אחרי שכל הזמן היו מטפלות בילדים, ופשוט יוצאות, עוזבות הכל ויוצאות לפגוש אחת את השנייה. ואני אספר לכם, אני אקריא לכם מצטט מי שמשמע אמרה לי. מה אגיד לך מרים? צבט לי בלב כי לא השתתפתי בימי שני בחודש שעבר. מאוד רציתי אבל לא מקובל שיצא בעוד שאבא שלי מת לא מזמן. משפחתי דווקא עודדה אותי כי אין בזה פגיעה באף אחד. אבל לא נעים. בכל זאת, הרגשתי כי הפסדתי והחמצתי דברים טובים. וכך נהייתי עצובה יותר. אבל מה? דאגתי להשלים מהחברות. קראת, היא בת 64, אבא שלה נפטר, באמת היא לא הצליחה לצאת למפגשים האלה. אז מה המחקר שלי בא לבחון? קודם כל, יש לי הנה כאן שאלות המחקר. אני פשוט אגיד את השאלה הראשונה ולא צריך להמשיך, כי אני רוצה לתת לכם דברים אחרים. באיזה אופן המקרה שלהן תואם את הנחות היסוד שניתן למצוא בספרות המקצועית ובספרות התיאורטית הנוגעות לעצמת נשים? הכוונה שלי, מה תורמת פעולות זו לשינוי אישי, נפשי וחברתי אמיתי בקרב הנשים? ואיך אפשר לקדם נושא כזה בקרב יישובים אחרים? את זה אני רוצה לחקור. עכשיו, מה שיטת המחקר? מה שעשיתי זה כך. אגב, המחקר הוא עוד לא הסתיים, אני עדיין לא סיימתי את הרעיונות, אז לכן אני אתבסס על מה שכן עד עכשיו עשיתי. אז רעיונות זה עם מנהלת ומארגנת הקבוצה, הנשים המשתתפות בקבוצה ומרצות שהיו, ובעלי עניין שונים, למשל מנהלי מחלקות שאני מעוניינת לחשוף בפניהן את פעילות הקבוצה. עשיתי קבוצת מיקוד גם, ותצפית גלויה משתתפת. איך זה? אמרתי לכן שאימא שלי נמצאת בקבוצה, אז אני הצעתי, לימדתי אותן פעם קורס במחשבים, וקיבלנו תרומה ממקום מסוים. לא מאמינה. מעקב בקבוצות הוואטסאפ. אתן הבנתי מה. עכשיו אני אומרת שוב, המחקר לא הסתיים, ואני צריכה לראיין עוד. ומה הממצאים שלי?
פטנט תסיקו לבד. אוקיי? אני אביא בפניכן ארבעה מקרים. ואני עשית, אני לקחתי את הציטוטים של אנשים, ובניתי סיפור על ידי שיחות, ואתן תצליחו לזהות נראה לי מה באמת, איזה ציטוטים מתוכן, ואתן לא תדעו את ה... אני לא אגלה את האמת. פשוט זה בתוך, עשיתי את זה. שנייה ברשותכן. אז הנה, אני מתחילה. אז השיחה הראשונה בין סבתא משתתפת והבת. טוב, אני אקרא מכאן. אתן לא, אני מתנצלת על הכתב הקטן, אבל זה ככה בוואטסאפ. אני עשיתי שיחות. הנה. ערב טוב, אמא. מה קורה? זוכרת כי יש לי מחר כנס, ואני מציגה בו. אמא אומרת, נו, ו... מה לא ברור? אני מביאה את אלמה. הכנס מתחיל מוקדם. אלמה זאת הבת שלי. בכיף, אבל תדאגי לחזור בשש, בשש וחצי, שזה היום, אני צריכה להיות במועדונית. מחר יום שני, זה השיחה שלי מאתמול, ויש לנו הרצאה של רופאת עיניים. כן, אמא, אבל אני מציגה מחר, זה חשוב. לא? אולי בכל זאת תדחי את המועדונית של היום? וגם להגיע בשש, את יודעת, זו שעה של פקקים. צודקת. לכן מציעה לך לצאת מוקדם. תבינו. הדברים שלך לא יותר חשובים משלי, סליחה. ברור, ברור, צודקת. ידאג לשחרר אותך בשש, אז אני חייבת לצאת. She is my mother. אוקיי, שיחה נוספת. היי, היי, דינה, מה שלומך? אז אתם יודעים, אני בניתי סיפור ודרמה על ציטוטים של אנשים. אהלן, תמם, שלומי מצוין, איך אצלך? גם הכל אותו דבר, מחכה לנכדים שיבואו, הקלות יוצאות יחד לקניון ומשאירות הילדים אצלי. הכנתי להם כל מיני מאכלים שאוהבים, עייפה מהבוקר במטבח. אבל סיפרת לי גם כי אתמול היו אצלך ושלשום. נכון. הצעתי לך מספר פעמים להצטרף אלינו לקבוצה. את לא מסכימה. השתגעת להיות כמוך שתופסים אותך רק כאן בהודעות, תפסקת לבוא לקפה אצלי לרחל איתי על השכנות והחברות ביישוב. את כל הזמן עסוקה, יום בטיול בצפון, יום סיור בדרום, יום בהרצאות ואחר כך בסדנאות ויום מתנדבת. קשה לעקוב אחרייך, מעניין מה בעליך אומר. יקירתי, כיום אנו בנות 60 פלוס, עבדנו קשה, גם בבית וגם מחוצה לו. ולדעתי, חלס, הגיע תורי לדאוג לעצמי. זה כותרת של ה... אין לך מושג מהי מידת המשמעות שהוסיפה לחיי קבוצת אנשים. אני עדיין עושה מה שעשיתי קודם, כל עבודות הבית, טיפול בילדים ובנכדים ובבעלי, אבל מה, סדרי העדיפויות שלי השתנו. הבנתי גם כי הרבה ממה שעשיתי למענם, הם יכולים להושיט יד ולעשות בעצמם. תאמיני לי, כי העולם לא יתמוטט, תתפני קצת לעצמך. טוב, בסדר, בסדר, הבנתי. ככה היא עושה עם הרמקול. הנכדים הגיעו ויש לי עוד כביסה לקפל, ותכף יגיע בעלי וצריכה לחמם לו את האוכל. הוא אוהב לאכול כשאני מגישה לו בידיי. כן, מובן, הוא מסכן, חזר עייף מבילוי בבית קפה. דינה, טוב, טוב, אני הולכת להתכונן, יוצאת למועדונית, היום יש לנו סדנה לעיצוב פרחים. וואי, נשמע מרתק, תספרי לי אחר כך. היי, ביי, הגיעו בהמוניהם. ביי. אוקיי? אז הנה זאת שיחה, אני ממשיכה בעוד שיחה, שיחה מספר 3, בין 9 סבתות שהן משתתפות. ערב טוב לאח מסכינה מגונדרת, שאלה, תזכירי לי, לאן נוסעות ביום חמישי? אני שוכחת הרבה לאחרונה, מה מצפה מסבתא בת 71? לילה, יש דברים שלא מגלים, כי הרגילך צודקת יסועד. יום חמישי הוא יום המעשים הטובים, ואנו נוסעות לבית חולים לוינשטיין, שם נפגשות עם הילדים המאושפזים, ויש מלא פעילויות והפעלות שנשתף ביחד. יופי, לא זכרתי את זה, אם זה סופי שניסע לי שם. את יודעת, אני בת 65 וגם לא לגלות. מעולם לא התנדבתי בעבר או השתתפתי בימים כאלה, כמוך יקירתי. רק מאז שהצטרפתי לקבוצה ואני מתנדבת, מטיילת עם קבוצת נשים ונחשפת למגוון פעילויות תרבותיות ואומנותיות ועוד. שוב צודקת. גם אני, אחרי 3 שנים בקבוצת אנשים, מרגישה אחרת. כל בני משפחתי יודעים כי אני עסוקה בימי שני בערב. הם אפילו הפסיקו לבוא בימי שני. מה? לא יעדר. פעם אחרונה באו, חשבו שישאר. אבל מה? לא, לא יעדר. הם הבינו כי זה היום שלי.
בעבר אפילו לא חשבתי לעזוב את הבית, כי אולי יצטרכו משהו. אז מי יסדר להם אותו חוץ ממני? מי יכין להם תה חם לשתות, ובכלל מי יכין להם ארוחה? מי יביא כוס מים לבעלי? היום אני עוזבת הכל ויוצאת למפגש. לא מעניין מי רעי ומי רוצה לשתות תה. הרי הכל מוכן שיתריכו לעשות בעצמם. וואו, לקחת לי את המילים מהפה. תודה. לקחת לי את הפילים מהפה. גם עברי, בעקבות הצטרפותי לקבוצת הנשים המהממות האלו, פתאום נהיה הכל חשוב לי. כל הפעילויות ביישוב, הפוליטיקה. כן, כן, פוליטיקה. כעת אני מעוניינת בכל. אכפת לי לדעת ולהבין מה קורה. ומה גם, כל הרצאות שדואגים לארגן לנו, אני נהנית בהן. איך אגיד לך, נכון שהיית מורה להרבה שנים, יצאתי מהבית כמעט מדי יום, מהבית לעבודה וחזרה לבית, הייתי חוזרת מהר כדי לטפל בילדים, בעלי, לבשל, לנקות וכל השאר, שכחתי את עצמי, הזנחתי אותי. אבל היום יחיו הקרנאים ויסבלו, מניחה לכולם להסתדר בלעדיי, כדי לתת לעצמי ליהנות. תקשיבי, בעניין הקרנאים, תשמעי קטע שהיה לי עם השכינה אתמול. אני שומעת. סיום, לא. אמת, אתמול השכינה ממול ראתה אותי מגונדרת ושאלה אותי לאן, היום לא יום שני ולא ערב, אין מפגש זקנות. אמרתי לה כי הוספתי עוד יום, כעת אני מתנדבת פעם בשבוע בבית הספר לחינוך מיוחד. יוצאת איתם גם כמלווה לטיולים, בעבר היה בלתי אפשרי בקושי ילדיי ובעלי. וואו, יש לך שכינה קנאית ורעה, קנאית בטוח. והרבה פעמים ביקשה ממני לספר על פעולות שלנו מול בעלה. כמה כיף וכמה תורמת וזאת כדי שיאפשר לה להצטרף. אך הוא מסרב. בחוצפה אמר לי, נשים מסכנות מקומן בבית, מה יש לו, עשתה, מה שלא עשתה בצעירותה, לא תעשה כעת. יו, שכנים פרימיטיביים יש לך. ומה גם, מסכנה שכינתך, רוצה ולא יכולה, עצוב. כן, מסכימה. טוב, יקירתי, נתראה ביום חמישי. אני צריכה להכין מתנות לילדים, יוצאת לקניות. רעיון מצוין. מצטרפת אלייך. ניפגש עוד שעה במתחם. מקובל. ביי, ביי. שיחה אחרונה, בבקשה. כן, חרקתי? טוב, לא נורא. כן, עוד לא שש. אז זהו, תודה. נראה לי. שנייה. טוב, זה השיחות. השיחה האחרונה הייתה עם בעל אישה משתתפת והבת שלה. חבל, הייתה מעניינת. מקווה כי עסקתי לבד, המחקר לא תם. תודה.